הנה אנחנו כבר מגיעים, כן אני מרגיש את זה עמוק בפנים. זה נכון שהדרך לא קלה, אבל בסוף נגיע בלי בעיה. שוב סיפר על עץ מדהים שמלא בענפים קסומים ומשונים, כל ענף טומן בתוכו רצון, מבטיח שאני אמצא פתרון. זה עץ הפלאים גדול ומקסים, נצא למסע ילדים, נעבור משימות, מכשולים, עד שנגיע לעץ הפלאים. קיפל תמיד פותר את הכל, תראו שאני כל יכול, חוויות אדירות נעבור, הצרות נשארות מאחור. כשממש קשה ואין לך מוצא, והדרך מעצבנת כמו ביצה קשה, אל תגיד נואש ואל תוותר, כי בסוף על התוצאה תצטער. תספור חזק בבטן 1, 2, 3 ותראה שיש לך המון דברים בראש, ופתאום תראה זה פלא כי מתגשם חלום, יגיע פתרון גם אם זה לא היום. זה עץ הפלאים גדול ומקסים, נצא למסע ילדים, נעבור משימות, מכשולים, עד שנגיע לעץ הפלאים. קיפל תמיד פותר את הכל, תראו שאני כל יכול, חוויות אדירות נעבור, הצרות נשארות מאחור. עץ הפלאים גדול ומקסים, נצא למסע ילדים, נעבור משימות, מכשולים, עד שנגיע לעץ הפלאים. קיפל תמיד פותר את הכל, תראו שאני כל יכול, חוויות אדירות נעבור, הצרות נשארות מאחור. זה עץ הפלאים